שלום, ברוכים הבאים, איזה כיף שבאתם, אני מעיין צווייק, והיום אני רוצה להגיד לכם מה הקשר בין בחירת בן זוג לבחירת פלטפורמה לבניית אתר. תשארו איתי, הנה לכם, הפתיח. אהלן, איזה כיף שבאתם. אני רוצה לספר לכם שאחד השאלות הכי נפוצות ברשת זה איך לבחור בין הפלטפורמות בשביל בניות אתר, וטל היקרה שאלה אותי את זה. טל שואלת את הדבר הבא, מה אני ממליצה או מה אני מציעה להשתמש? וורדפרס או וויקס? לבנות את האתר שלי, והיא מציינת שהיא אדריכלית. אז אני רוצה להגיד לך, טל, אני הולכת לעשות לך השוואה. איך את בוחרת בבן זוג? את בוחרת אותו בהתאם למה שמשרת אותך. ואיך הוא, וכשהוא יהיה לך נוח ונעים והכי טוב, והכי טוב לשימוש. זה הבחירה שלנו. לא, אנחנו מסתכלים על זה בצורה מאוד פשוטה. כן, כן, יש פה שני שחקנים מאוד טובים. אחד מהם זה וויקס ואחד זה וורדפרס. אני רוצה להראות לך באמת את הפיצ'רים, את הדברים שהם מאוד טובים, ובעצם לראות אם זה מתאים לך. זה מה שאנחנו רוצים להראות. שנוח לך, כיף לך איתו, וזה משרת אותך ומקדם אותך לאן שאת רוצה להגיע. כמה שיותר מהר, אוקיי? אז הנה לך נקודה. אחד, וויקס, מעבר לזה שזה מוצר ישראלי, ואני כל כך מעודדת את זה, כי ככה אנחנו ישראלים, מעודדים ישראלים, נקודה, אוקיי? ככה. זהו, אני מכריחה אתכם לעודד ישראלים. אני רוצה להגיד לכם את הדבר הבא. וויקס יש לו כמה תבניות, מגוון, מלא השראה, מעצבים שלהם, מעצבים ברמה טובה. יש להם מגוון יוניברסלי, זה הסיבה שוויקס היא פלטפורמה מאוד טובה, גם גלובלית, לא רק עברית ולא רק ישראל, לא רק בישראל, אלא אנשים ממש מתחברים אליה. זה אומר שהם יודעים מה מניע אנשים, איזה ויז'ואלס צריך לעשות בשביל שהאתר שלך יעבוד. אז אני בהחלט מאמינה בוויקס ברמת המגוון שלהם של התבניות, והוויזואלים שם, זה פשוט תבניות נפלאות, עושות העבודה מצוין, הרבה מקום לויז'ואל, הרבה מקום לתמונות, מאוד קל להרמה, מאוד קל לשימוש, מיד אפשר להבין מי נגד מי, כל השטח העבודה הוא מאוד קל לעבודה, וגם ה-Q&A שלהם, המרכז השאלה שלהם, מרכז השאלות שלהם הוא מאוד טוב ונוח לשימוש. הם גם עונים נעים, הם גם עונים מאוד נימוסי, והם רוצים שאת תצליחי. אז אני מאוד אוהבת את זה. בנוסף לכך, כל פעולה שאת צריכה לעשות שם, יש לך את האפשרות לקידום, יש לך את האפשרות לעשות גם בעצמך את הקידום של המילים, וזה משהו מאוד מאוד טוב. פיצ'רים חמודים, תמונות נחמדות, תבניות יפות ומהירות לעבודה. מה שכן, אני כן רוצה להגיד לך שאת כן צריכה לעבוד מבחינת הקידום האתר שלך. אגב, זה גם יחסית סכום סמלי בשביל לקחת את התבנית וגם לשלם על הדומיין. הם מאוד מאוד קלים לשימוש לתשלומים, אוקיי? ואתם יכולים להסתכל, יש פה את הלינק לוויקס, אתם יכולים לראות על מה אני מדברת בזמנכם האישי. דבר נוסף שאני רוצה להגיד לך מבחינת קידום, כן, בוויקס יש צורך לעבוד. הם עכשיו עובדים על HTML'ים, HTML5, הם מאוד מאוד מאמינים, הם מאוד מאוד פיתחו תבניות יפות, הכל בסדר בזה. הדבר היחידי הוא זה שכן צריך טיפ-טיפה לעבוד מבחינת הקידום האתר שלך. צריך כל הזמן להכניס תגיות, כל הזמן מילות חיפוש, כל הזמן את הטקסט מאחורי כל דבר. בכל עמוד את יכולה לרשום את הדיסקריפשן שלו, את התיוג, את המילות חיפוש שאת רוצה לקדם, את הכותרת של העמוד שאת רוצה שזה יקודם ברשת, גם את האתר שלך יש את הדיסקריפשן, כל דבר שאת בעצם יכולה לקדם, את מקדמת שם. דבר נוסף, כמובן, יש את התמונות, שגוגל לא כל כך מקדם תמונות, אם אין לו את המילות חיפוש שם, אז גם כשאת מעלה תמונה לארכיון, יש צורך לשים את מילת החיפוש. מילת החיפוש, משפט או מילת חיפוש שבעצם יקדם את התמונה שלך בחיפושים בגוגל. באותה נשימה,
אני כן רוצה להגיד לך שיש לו פיצ'רים לשיתוף בפייסבוק ובגוגל פלוס, בטוויטר גם, הם מאוד אוהבים גם כן לשיתוף. אני חושבת שיש פה הרבה, יש פה פלטפורמה הרבה יותר מתקדמת, שזה וורדפרס מבחינת השיתופים, מבחינת הקידום בגוגל. בואי נדבר על וורדפרס. וורדפרס מבחינת ויז'ואלים. התבנית הבסיסית שלהם שלא משלמים שם כסף, הנה, הן נחמדות, הן בסיסיות, אפשר לעבוד איתם. אני אישית אוהבת, השתמשתי בהם, אבל ראיתי תבניות מדליקות, יפהפיות, הרבה מעצבים מאוד אוהבים לעצב בוורדפרס, ורואים את האהבה שלהם, תבניות מדליקות. אגב, אם לא שמתם לב, יש פה מעצבים מדליקים שאני מזמינה אתכם להגיע אליהם, הם תותחים בוורדפרס, תכירו אותם. אוקיי? בואו נמשיך. אז וורדפרס מבחינת העיצוב שלהם, התבניות, יש בסיסיות ויש את היותר מתקדמות, מאוד יפות, רואים שהמעצבים אוהבים. בנוסף, גוגל כנראה מאוד מאוד אוהב את וורדפרס, כי ברגע שאני הרמתי את הוורדפרס, פשוט בלוג בלי שום תשלום, בום, קודמתי ברשת. למה? כי כנראה הוא מאוד אוהב את הטקסט שבו אנחנו עובדים. יש פה סיפורים ארוכים, אני מבטיחה שאני אביא פה מומחה לוורדפרס בשביל שאתם, שיענה לכם על השאלות. אוקיי? בואו נתקדם. וורדפרס מבחינת ויז'ואלים הוא מחבק ויז'ואלים מאוד טוב. יש לו סליידים נפלאים, את יכולה להשתמש בזה. מבחינת יוזר פרנדלי, אני אישית הייתי טיפ-טיפה צריכה לעבוד על זה בשביל להבין מה הם רוצים ממני ואיפה כל דבר נמצא, אבל ברגע שאת מבינה, מתמקדת, מבינה את השפה, את מתחילה לעבוד. הכל טוב עם הוורדפרס. הכל עובד, מתקתק נכון. גם שם צריך לשים תגיות, גם שם צריך לשים מילות חיפוש בתמונות, גם שם אפשר לשים לינקים. הם מקבלים את זה באהבה, מה שכן, וורדפרס יותר מקודם, כבר הגל, כבר את נמצאת על גל כזה שגוגל מאוד אוהב, אז למה לא לעבוד, לעוף על גל שכבר מספיק גבוה, את תוכלי לקפוץ עוד יותר גבוה. אוקיי? אני הייתי מובנת פה, אלוהים, גבוה, גל, סרפק, בדיוק כמו שאת רוצה למכור חבר. לא? בן זוג את בוחרת, כשנוח, אם זה נוח לך, אם זה מתאים לך, אם את מרגישה נוח איתו, נכון? ככה אנחנו בוחרים אותם, והם עושים אותך הכי כיפית שיש, הכי יפה שיש, הכי נעימה שיש, הכי את. תבחרי את האתר שהכי משדר אותך, ואת יכולה להמשיך לתחזק אותו. זה ההמלצה שלי. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, קודם כל יש באמת, יש אנשים שהם באמת נפלאים שם, את יכולה לראות את הלינקים למטה, וגם יכולה לבוא לאתר שלי לתשובות נוספות, גם כמובן הסרטון נמצא באתר, ועוד הסבר נוסף בשביל שאתם יכולים לקחת את הזמן וללמוד את מה שאמרתי. מה שכן, אני אשמח לשמוע מכם מה הדרך, איזה פלטפורמה אתם ממליצים לבנות אתר מיידית, מהיר, תקציב, פחות תקציב, אני מאוד רוצה לשמוע מה ההמלצות שלכם ואת הניסיון שלכם. הנה אני שומעת קצת מלחישה אצלי באוזן, זה שאומרים לי מעיין, יש עוד פלטפורמות, ברור שיש עוד פלטפורמות. יש גם את הפלטפורמות, את הבלוגר, שזה עושה עבודה ומשרת עבודה מצוינת לכמה אנשים שאני מכירה. תמצאי את הדבר, אני חושבת ששתי הפלטפורמות שבחרת, אוהבת, נפלאות, ביי.